בגיל 24 לקחתי הלוואה של 20,000 שקל מאחותי הקטנה. כן, שמעתם נכון. זה לא שהייתי איזה פרזיט שלא עובד ועצלן. באמת הייתה לי הכנסה קבועה ויציבה, ובאמת הרגשתי שאני ממש בכיוון הנכון. אבל אז נכנסתי לזה עסקת נדל"ן ראשונה, שמבחינתי הייתה מאוד מרגשת, אבל נכנסתי לאמצעי הביטחון, בלי תוכנית גיבוי, בלי מרווח, בלי משהו שישמור עליי. וכשקשרו אליי אנשים ואמרו שאני חייב להם עוד כסף, כי לא עמדתי באיזושהי התחייבות, ונשארתי בלי שום דבר, כי שמתי את כל מה שהיה לי, הגיע רגע אולי הכי מביך בחיים שלי. להרים טלפון לאחותי הקטנה ולבקש ממנה פאקינג הלוואה. התחושה הזאת שאני כאילו תלוי במישהו אחר, זה הרגיש לי כמו כישלון נחרץ. החלטתי בנקודה הזאת שאני לא רוצה להרגיש יותר ככה בחיים. ומשם התחלתי לבנות את מערכת היחסים שלי מחדש עם כסף. והיום אני גאה לומר שאני חי ונושם את כל העולם הזה של התנהלות כלכלית, ואני שמח וזוכה כל יום ללוות עוד ועוד אנשים בדרך שלהם. אז אם זה נגע בכם אפילו קצת, ופתח לכם איזשהו פתח של מחשבה, תשאירו עוקב, תצטרפו למסע שלי כאן.